אתה תהיה איש אמיתי, אתה תהיה נוכל, סליחה על הביטוי, כן? אל תגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, אתה טיפוס כזה מיוחד, שכל הרע קשור אליך והטוב קורה במקרה. איזה מין דבר זה? אתה לא הוגן, אחי. ודרך אגב, גם בזוגיות היסוד הזה חשוב. הוא זוכר לאשתו רק את הפדיחות. כל ארוחת צהריים הטובות שהוגשו לה לשולחן, זה בדרך אגב, לא יודע, כאילו לא. רק כשאין ארוחת צהריים, תגידי, מה יהיה? כאילו, מה אני אוכל? לפחות את עומד לי לפני, הייתי עובר קנה משהו, גם לא אמרת לי לפני. אח שלי, בסדר, אתה צודק. בוא נגיד, אתה צודק, בסדר. בוא נגיד, וזה לא בסדר, נגיד. אבל ככה אתה מסכם עכשיו את אשתך, רק הפדיחה הזאת? פעם אחת אמרה לו במקום, זה מה שהוא זוכר עכשיו, שהיא אמרה לו ככה, הולך עם זה עכשיו תקופה. תראה, אתה לא יודע שכל הפעמים שהיא סתמה את הפה, כשהיה הרבה מה להגיד לך, את זה הוא לא זוכר. וגם על עצמו, דרך אגב, אותו דבר. איך אתה מסכם את עצמך? יום אחד הוא לא יצטרך משהו, פספס במבחן. פספס בעבודה, לא הצליח ברעיון עבודה. למה אתה אומר ככה? כמה רעיונות עבודה כן הצלחת? להיות אדם הוגן, תדעו לכם שזה יסוד שיציל אתכם הרבה בחיים, ייתן לכם הרבה ראש מעל המים. אל תהיה כזה שלאור בעיה קטנה, מחקת את כל התמונה הטובה, ועכשיו אתה מרוכז רק בזה. אתה מכיר שיש לך איזה נקודה שחורה, חולצה לבנה? רואים רק את הנקודה, נכון? זה האסון. אותו דבר הקדוש ברוך הוא, היצר הרע נותן לנו לראות את החיים, רק את הרע. אסור להיות ככה. תראה גם את הטוב, גם את הרע. קודם כל תהיה הוגן. תראה גם את הטוב, גם את הרע. ואז קודם כל אתה באופן טבעי תראה שהרוב האחוזים ברורים, אצל רוב ככל האנשים, הרוב טוב. קודם כל תהיה רגוע, תחייך, הכל בסדר.